להיות קטוע זה מיוחד, זה להיות במוקד תשומת הלב בכל מקום שאתה מגיע אליו. יש לי אפשרות להתגבר על דברים שאנשים רגילים לא עוברים אותם. בזכות הארגון קיבלתי תותבת מתקדמת, שאפשרה לי להגשים המון חלומות. אישה, סקי, הגעתי לסקי גם בזכותם. הדבר זה באמת משפחה שאני יודע שעומדים מאחוריי ותומכים בי. ובזכות הדבר הזה אני יכול גם כן לתת כוח והשראה לאנשים אחרים איך להתמודד עם דברים לא פשוטים בחיים.